מה להגיד. אני שמחה ש... אין לי מה להגיד. מה שאמרה זה 100% בעיה. עלה לא האמנתי, אבל באמת קלט בול בדיוק את הדברים. זה מגיעים, כאילו, אתה יודע, וכל הזמן אתה רואה את זה, ואתה חושב שזה לא אמיתי, לאיפה הטריג, והנה זה מגיע, פתאום, בום. מדהים, וואו. הכל היה מדויק. כך נכון, ואני פשוט בהלם. כל מילה שהיא אמרה עליו זה נכון.